אנחנו מתחילים עם אקריליק. Fly workshop in Beit Oren, Fairy Forest, July 14, and we enjoy creativity. התהליך שנעשה כרגע הוא פשוט. אני שם את האקריליק, את השכבה הראשונה, ואז אנחנו נעצור לרגע, ונעשה את המדיטציה. אני קורא לה מדיטציה תזפת. יופי. קוראים דברים מעניינים במדיטציה הזאת, בכל מקום שאני עושה את המדיטציה. לזפת יש משמעות מסוימת, ואני אומר שיש לכל אחד את הזפת של החיים שלו, כן? כל הפעמים שניסינו ונכשלנו, כל הפעמים שאמרו לנו לא, כל הפעמים שהרגשנו רע עם עצמנו, כל הפעמים שאמרנו אנחנו נעשה את זה ולא עשינו, כל הפעמים האלה מצטברים לאיזושהי זפת אחת גדולה. והזפת הזאת לאט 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 בתודעה שלנו, ברגע שאנחנו עושים את המחשבות האלה, מתנקזת לאותה טפטפת קטנה עם זפת בפנים, ואז יש את הרגע שמשחררים את הזפת. אז קורה באמת המג'יק הזה, שפתאום זה מתפזר, זה מתפורר, ואת הדבר הזה אנחנו מבטאים על הקנבס. לבן, עוד לבן. אוקיי? ועכשיו בואו ננסה ניסוי, ניתן לו, נטלטל אותו. זה כמו שבשלו. איך את קוראת לציור, שריטוש? חיות הפרא. חיות הפרא. אש. אש בלב. אש בלב. זה עומר. שלום. היי, עומר. ענן. איך אתה קורא לציור הזה? פיות ביער. פיות ביער. זו דפנה. מה, יש לנו רק 7 שניות? מה יש לך להגיד ב7 שניות, דפנה? שהעולם נהדר. מה למדנו בסדנה? תשחרר. את רוצה לשתף אותנו משהו, אופה? מה למדת? למדתי כל כך הרבה, ואני מאושרת. תודה. תודה, אופה. It always fills me with awe and inspiration to see the fly process again and again in every fly workshop I deliver. Colors and forms appears from the void. Life emerges on white canvases. Human beings share their lives, their souls, their personal ideas, thoughts, contemplation, rumination, whatever they have in them, it's coming out. For me, it is sheer magic. And it doesn't matter if it is in Kathmandu, Miami, Berlin, Guadalajara, San Antonio, Udaipur, Dallas, places I have delivered the fly workshop, it doesn't matter. This magical essence happens again and again.